סמבה דה ז'נרו, עכשיו חברים, כאן בבוטמי, ערב טוב לכולם, סמבה דה ז'נר! יאללה קרנבל, יאללה מוזיקה, יאללה מים, יאללה בלגן! לפי הקצב, עולים יורדים, עולים יורדים, כל הילדים יקפצו עכשיו וירקדו. Na na la na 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 ומי סמבה? נעבור לאחד הלעיתים המקפיצים ביותר שזכורים לי בהיותי מתבגר שהייתי, כן? זה הולך נה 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 נה. אז תהיו מוכנים חברים. כן. יאללה, אתם מוכנים לזה? יאללה מוזיקה, יאללה בלגן, יאללה דנס. איזה ערב מהסרטים, איזה ערב מהסרטים, צופים בפייסבוק, אינסטוש. נה נה, עולה עולה עולה. המוזיקה פורצת מהרמקולים שלנו כאן. קצת היה אפשר יותר חזק. כן. אוקיי. בוא נראה מה החלק הבא שלנו. נמתין כמה שניות. נמתין כמה שניות. בינתיים, עד שהמוזיקה תעלה ותבוא, הנה מתחיל השיר הבא. אנחנו ממשיכים ונהנים. מיד המים יעלו כאן. ואנחנו מתחילים את המופע שלנו בשיר הבא. נתקדם טיפה קצת יותר כדי שתוכלו לראות. מאוד קפוא כאן בבוטמי הערב. הטמפרטור כעת בחוץ חברים 6, הידיים שלי כבר לא זזות.
אז כמו שאתם מבינים חברים, המוזיקה מתנגנת ונגמר. כן, אז אנחנו מסיימים כאן, להתראות. ביי.